אולי קצת אקטואליה. מה יש שאלה אחת? בונים, התחילו לבנות את... לא. את העירייה. לא. מה, רק שנייה, רק שנייה, מה עבר בינך לבין יורם שפר? מה עבר בינך לבין יורם שפר? מה עבר משהו? אתם עברתם. לא, הוא אומר שאתה אין לך אמון בו. אמרת שאין לך אמון בו. תקשיב, בוא נקור פרויקטים ענקיים. יש איזשהו נושאים, חבר מועצה אחד. חשוב, מכל הכבוד. אבל מה הבעיה? לא, כאילו היה יד ימינך ופתאום בחצי שנה האחרונה, לא יודע, בחודש האחרון עבר ביניכם חתול שחור. חודש, לא יודע, יום, יומיים אחרונים. בדקתי בחודש האחרון, ראיתי שום חתול לידי. לא, ראינו במועצת האחרונה, ראינו במועצת העיר האחרונה, התפרצות, ואמרת שאתה לא, אין לך אמון בו יותר. בעזרת השם, אני אומר לך, מודה לקדוש ברוך הוא, אני אדם מאמין, כמו שכל הפרויקטים הגדולים בעיר הזאת, אני ניבטתי אותם, שמעתי אחד, איזה חבר... בני, אתה מתחמק, תענה. שמעתי איזה חבר מועצה אחד, אמרתי לו, הנה, אני שוברי גליל, בחיים שלו לא בנה אבן אחת של שוברי גליל, אחת. יש פה תיעוד בבניין הזה, אני בניתי את שוברי הגליל בגלילה, בזכותם משם החוף רחצה מדהים, שיכולים להתאחד ועשות אלפים. אני בניתי את המרינה, אני בניתי את שוברי הגלים בבר כוכבה שבזכותם לבנות, והוא שמדבר על מיירות, בא ללמד אותי חבונים. אבל מדובר על יורם שפר, לא מדובר על איתמר שמעוני. מדובר על יורם שפר, אבל... אתה מתחבר.